נהגי האוטובוסים מכירים מקרוב את התופעה של ילדים שמשחיתים רכוש במסגרת הסעות. אחרי הכל, מי יכול לשים עין על 50 ילדים כשהם באוטובוס ללא השגחת מורים או הורים? על מנת להתגבר על הבעיה ולאפשר לנהגי האוטובוסים להיות מרוכזים על הכביש יותר מאשר על מה שקורה בספסל האחורי, החליטו במועצה האזורית דרום השרון לקיים פיילוט ולהתקין מצלמות שמשדרות בזמן אמת תמונות מתוך האוטובוסים ישירות למשרד הזה. כך יכול לשבת מנהל מחלקת התחבורה ולהשגיח על התלמידים וגם על הנהגים כאילו היה שם. יש לי פה שתי מצלמות שנעשות, מצלמות בתוך האוטובוס, אחד בקדמת האוטובוס שצופה לאורך כל האוטובוס, ואחד בחלק האחורי של האוטובוס שממוקמת ומצלמת החלק האחורי של האוטובוס. מצלמה שלישית ממוקמת בחזית האוטובוס ומראה את הנעשה, התנהגות נהג כלפי הדרך. החיכוך בין התלמידים ירד לאין שיעור, השחתה באוטובוס פחתה. למערכת קיימת אפשרות שחזור וניתן בכל עת לחזור אחורה למועד רצוי ולגלות מי אחראי על השחתה כזו או אחרת, ובמידת הצורך להעביר את הקטעים המצולמים לידי מנהלות בית הספר ולהורים. מה זה עשה לאווירה באוטובוס עכשיו שהכניסו מצלמות? זה הרגיע את הילדים, פחות משתוללים, מבינים שלהתנהג באוטובוס זה לשבת ולחגור, וזה פשוט הרגיע את הילדים, פחות לחץ, פחות השתוללויות. מה היה לפני? היה הרבה בעיות, היו ילדים רבים מכות, לא היה אכפת להם, קופצים ממקום למקום, קופצים אחד על השני, זורקים דברים, פותחים חלונות, זורקים דברים מהחלונות. היום זה פחות, בהרבה. זה מצמצם את האלימות בצורה מאוד מאוד דרסטית. אחד הדברים היותר חשובים זה מצמצם את הוונדליזם. בעבר הרחוק היו לנו גם נזקים שילדים באופן טבעי או לא טבעי עשו זאת. כל ילד כזה אתה יכול לראות אותו, להזמין את ההורים ולנקוט באמצעים הדרושים. במקביל קיימת במשרד מערכת GPS, המראה על מפת המועצה, היכן בדיוק נמצא כל אחד מהאוטובוסים בכל רגע נתון. אני רואה פה את המהירות שלו, את מספר האוטובוס, את כיוון התנועה שלו, אם הוא עובר עבירות, אם הוא גולש מעל המהירות המותרת. הנה, נכון לעכשיו הוא נוסע בדרך בין עירונית במהירות של 61 קילומטר לשעה. כאן בדרום השרון הוכתר הפיילוט בהצלחה, ובמועצה כבר שוקלים את הרחבת הפרויקט לאוטובוסים נוספים.